אני מוסיפה 2 כפות סויה. סויה יפנית אמיתית, היא מוסיפה מליחות, לא מוסיפים מלח, אחרת זה יצא מלוח מדי. רק סויה ורוטב דגים, וזה מספיק לכל הטעמים. אני אוהבת את הסויה הזאת, היא ללא חומרים משמרים וצבעי מאכל, טבעית. 2 כפות רוטב דגים. יש לו טעם כל כך אופייני, מלוח וקצת דגי. עושה טוב למליט. סויה כמובן, למליחות ולטעם. כף אחת. זה רוטב צ'ילי מתוק. אם מכינים לילדים והם לא אוהבים חריף, אפשר גם כף קטשופ. כף אחת, מספיק. שמן סומסום, קלוי, זה השמן שלנו במנה. סויה, בגלל שאנחנו בארוחה בריאה, אני רוצה סויה דלת נתרן, כמו זאת. באמת יש בה פחות מלח. כף אחת, מספיק. סויה ללא חומרים משמרים, מאוד מאוד חשוב לי. מסתכלת על האותיות הקטנות מאחורה. כף של בלסמי, חומץ בלסמי. מתנת ימאסה, רוטב סויה יפני מסורתי. רבע כוס של סויה יפנית מקורית, בלי צבעי מאכל, חומרים משמרים. יש פה כף סילן, 2 כפות סויה יפנית מקורית, בלי חומרי שימור, מאכל וצבע, מוסיפה מליחות. נודל זה בעצם מטריות ביצים, שצריכות ממש מעט זמן בישול. הרתחתי פה סיר עם מים. אני צריכה 200 גרם, זו חבילה גדולה, אני אשים חצי. מים רותחים, כמה דקות בישול. אני מערבבת אותה עם 2 כפות של רוטב סויה. סויה מקורית, יפנית מקורית, בלי צבע מאכל, זה מאוד מאוד חשוב לי. מפולי סויה אמיתיים, ואני מוסיפה טיפה מים. עכשיו סויה. סויה יפנית מקורית אמיתית, מפולי סויה אמיתיים. 2 כפות. זו המליחות שלנו, לא מוסיפים מלח, אין שום צורך. הסויה נותנת את כל המליחות שאנחנו צריכים. זה יצא עכשיו. וזה הזמן להוסיף את חלב הקוקוס. הוא גם עוצר את הבישול וגם מעשיר את הטפיוקה. פחית אחת. ארוחה אסיאתית יש לה הרבה חלב קוקוס. במזווה האסיאתי יש לי מירין וחומץ אורז, להעצמת הטעם האסיאתי. מירין, 2 כפות. זה בעצם יין אורז מתוק, מוסיף קצת מתיקות. סויה כמובן, 3 כפות של סויה יפנית מקורית, בלי צבעי מאכל, כמו שצריך. ייתן מליחות למרק שלנו, 3 כפות. חומץ אורז, שהוא עדין, 2 כפות. איזה יופי של צבעים. כל אלה נותנים את הטעם האסיאתי. חלב קוקוס, גם קרם ולא נוזל. כל זה נכנס פנימה. מה שנשאר זה לפזר את הסומסום. כף סומסום, מלמעלה מפזרת, סלט מוכן, וחלב קוקוס, פחית שלמה. אני משתמשת בקרם קוקוס ולא בנוזל קוקוס. הקרם יותר סמיך, הוא מכיל גם את הפרי עצמו, לא רק נוזל. זה פשוט יותר טעים ויותר עשיר. זה הכמות נוזלים שהאורז צריך. אני מביאה לרתיחה. אני משתמשת בסויה יפנית מסורתית, כף סויה, כף מיץ לימון. לזה אני מוסיפה פחית אחת של חלב קוקוס. הכל, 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 כולל מה שעל המכסה. שתי כפות של סויה, תיתן מליחות וטעם נהדר. וקארי, גם פה יש כף רוטב סויה, זה נותן מליחות. אני אוהבת שזה מחזק את הצבע האדום של הרוטב. כפית כף אחת של סויה שנותנת מליחות. רבע, תמיד, גם רוטב דגים שהוא מוסיף מליחות וטעם מאוד מיוחד. ארומה דגית חמודה, 2 כפות.
יש לי פה שמן סומסום קלוי, כף. 2 כפות סויה, סויה יפנית מקורית, בלי חומרים משמרים, בלי צבעי מאכל, נותנת לי מליחות וטעם. יש לי פה חלב קוקוס, אני מתכוונת לקרם ולא לנוזל, כי הקרם הוא יותר סמיך ויש בו יותר טעם. הכל. 2 כפות צ'ילי מתוק. על ירקות פריחים אני יכולה להוסיף את כל החומרי טעם, סויה, 3 כפות, צריכה כף קטשופ. יש ילדים שאוהבים חריף. כף סויה. וכף שמן זית.